ועכשיו לקראת סיום, יש לי סיפור מיוחד בשבילכם. את ג'ושקה זאב אנגלמאייר אתם ודאי מכירים מההפגנות בבלפור, או סתם משידורי דמוקרט TV, או סתם בכלל פגשם אותו ברחוב, הנה. אבל אתם לא מכירים את הבת שלו, רותם אנגלמאייר, שגם היא יוצרת לא רע בכלל, אולי אפילו יותר טובה מהאוויר. רותם גם עברה השתלת כבד, וגם זה קשור ליצירה, תכף אנחנו נבין איך. ערב טוב, שושקה, למי שלא יודע מי זה שושקה, זה פתאום שושקה לא מופיע אצלנו בדרך כלל. נעימה לבוא. בלי ה... ושלום, שלום. ערב טוב. ערב טוב, הנה, למי שלא יודע מי זאת שושקה, מי ששוכח, אז זאת שושקה. רותם, אני רוצה להתחיל איתה. קודם כל, איך את מרגישה? מרגישה טוב, תודה. מרגש להיות פה היום. את רותם? שושקה, אתה רוצה לעזור? כן, אנחנו ממש עכשיו סיימנו הרצאה בסינמטק. אוקיי. שבעצם הרצאה של רותם, הראינו את הציורים שלה לאורך כל תהליך האשפוז שלה, ועוד לפני ואחרי. ורותם, מה שמאוד ייחודי זה שהיא המשיכה ליצור גם כל זמן האשפוז, ובהשתלה, מיד כשהיא התעוררה, היא ביקשה לצייר. אנחנו רק נגיד שאת עברת השתלת כבד, כי את סובלת ממחלה מאוד מאוד נדירה, נכון? בואי רגע נסביר מה המחלה הזאת. אוקיי, למחלה קוראים תסמונת סירופ מייפל. נשמע מקסים, האמת. זה נשמע מאוד חיובי, רק שזה לא. זה בגלל ניחוח שיש לגוף בזמן של נפילה מטבולית, שהוא ממש סירופ מייפל. וואלה. פנקייק האוז. וואלה. אז בעצם כל אוכל שאנחנו אוכלים יש בו חלבונים. בכל החלבונים יש 22 חומצות שנקראות חומצות אמינו, ושלוש מהם הגוף שלי לא פירק. אוקיי. מה שיצר מצב ש... שלגוף אסור להיות מתחת למכסה מסוימת של חלבונים, כי אז הגוף מפרק חלבונים מהשרירים, ואסור לו להיות מעל, כי הוא לא יודע לפנות את זה, את מה שהוא לא צריך מהגוף. מה מביא אותך בעצם ליצור? כי בינתיים מי שאת, כשאני ואת דיברנו, אז רצו היצירות שלך ברקע. מה מביא אותך בעצם ליצור ולצייר את הציורים? אנחנו מדברים על תערוכה חדשה, שבעצם יש של ילדים, של אומנים, של יוצרים. מה מביא אותך להגיע דווקא להוציא את זה ביצירה? אני חושבת שגם זה שבחיים שלנו יש רגשות וסיפורים וסיטואציות מעניינות וכל בעצם דבר שקורה יש לו כל כך הרבה משמעות. אני חושבת שהדרך שלי לעורר לעורר את מודעות. מודעות. לעורר בעצם מחשבה. מחשבה. גם הבנה בעצם לסיטואציה שאולי אנחנו לא מכירים. אני רוצה להגיד, להוסיף, שרותם מציירת הרבה פעמים תגובה, היא שומעת חדשות, והיא לוקחת ידיעות, הרבה פעמים ידיעות ממש שוליות, או ידיעות שהן בשולי החדשות, ומציירת אותן. מסתכלת על היצירות. ומציירת אותן. אז זה נורא מעניין, תמיד מעניין אותי לראות איך היא דווקא אספה את הדבר הזה, רואת איזי מאפריקה, שכל מיני ידיעות כאלה, שהיא מציירת אחר כך, יושבת כמה שעות. אתה יודע, כשאתה רואה שזאת דרך ההתמודדות שלה, אתה אומר, עשיתי, כאילו הצלחתי, עשיתי משהו נכון? זה אפילו בלי קשר להגיד זה, אני כן רואה את כל הקלישאות האלה שאומרים על יצירה, כמשהו שהוא מרפא ועוזר לנו, אני רואה אותם מתממשות. והיו ממש דברים, תוך כדי טיפול, אני אתן לך דוגמה. היה באחד האשפוזים, רותם ציירה ציור שהיא ציירה את הכפות רגליים שלה בתור דגים. ושאלנו אותה, מה זה הדגים? איך היא הגיעה לדגים? והיא אמרה שהדגים זה הכאבים. ואז בגלל הציור בדקו
בדקו לה את ה... זאת אומרת, הציור בעצם נתן להבין איזה תחושות של רדן. הביאה את הכאבים הבלתי נסבלים בעצם. מה שהחומצות אמינו שאי אפשר לפרק, צריך להסביר את זה לצופים שלנו, שבעצם יוצרים כאב בלתי נסבל בגוף. ראש וצוואר, ובאמת, פרופסור טלי סגי הבחנה את זה בגיל 7 ימים. וטיפלה בה לאורך. וטיפלה בי לאורך השנים. הכאב הוא, אכן, הוא ויש להגיד... וזה גם נורא מתסכל, כי כמישהו שמלווה... כי אתה לא ממש יכול לעזור. אתה לא קיים. אתה נמצא שם לידה, והיא כל כך נתונה באיזה כאב. אבל בעצם עברת השתלת כבד, נכון? כן. שהצליחה מאוד? כן. ומאז היא אוכלת, כל דבר שהיא רוצה. אני בעצם עברתי מוולפסון, ששם טיפלו בכל החלק הזה של המחלה הקודמת, שגרמה לזה שאני צריכה לאכול בכמויות מדודות. מדודות. דיאטה מאוד קפדנית ונוקשה, כדי לא... כדי שלא לעורר בעצם תגובות שהן יכולות לגרום לכאבים, ובעצם לגרום לך לסבול יותר. כן, ולהשפוזים, ול... איך זה לחזור לאכול הכל? זה כמו להיוולד מחדש. מדהים. אחד הדברים הראשונים שהיא אכלה זה היה עוגת גבינה, שהבאתי על הבית חולים, פעם ראשונה בחיים, וגם מארטיק. להיות בעצם... בפיצה. בפיצה? כן. כאילו, אני כמו בת שנתיים רק רגילה. בינתיים היא אוהבת הכל חוץ מטונה. וזה הפעם הראשונה לאכול חומוס ביחד, זה מדהים, לשבת במסעדה ולאכול... מה את הכי אוהבת לאכול? ועדיין כמה חודשים? הכל, בטח. עדיין כמה חודשים אחרי כל ארוחה, כל ארוחת בוקר, לשבת ליד רותם ולראות אותה אוכלת חביתה, זה כאילו, אני לא מאמין. זה מדהים, שושקה, שאתה יודע, שאנחנו מכירים אותך כשושקה, ואנחנו כאילו מכירים את הדמות הססגונית, ואף אחד לא באמת יודע מה הסיפור שיש מאחורה ומה ההתמודדויות שלנו. רק תגיד לי איפה אנחנו רואים את ה... את כל הדבר הזה, יש עכשיו פסטיבל קומיקס ואנימציה שנקרא אנימיקס, שבמקרה אני אכיר הפסטיבל השנה, ויש בו המון המון אירועים של סרטים ואירועים לילדים וגדולים, סביב העניין הזה של איור ואנימציה וקומיקס וזה. מאוד מומלץ, זה כל הימים הבאים, עד יום מוצאי שבת, ויש שם גם דוכנים עם כל מיני מוצרים וספרים. מאוד מומלץ לבוא. אנחנו כמובן משאירים פה את הפרטים, התערוכה, איפה... אנימיקס, תערוכת אנימיקס. את רוצה להגיד, יש משהו שחשוב לך להגיד? אז בעצם עברתי מוולפסון לבלינסון, ששם עשו לי את ההשתלה. ההשתלה שלי הייתה השתלת דומינו, שזו השתלה מאוד נדירה? שזו השתלה נדירה, שאמרו לנו שפעם ב6 שנים עושים נכון אותה. שבעצם התורם שלי הוא מאמת, ואני נותנת את הכבד שלי למישהו אחר שיכול לחיות חיים מלאים וטובים. אז לא רק ש... הצילו אותך, אלא גם את על הדרך הצלת מישהו אחר. מישהו שכך לשעבר פגשנו אותו. אני לא יכולה לסיים את האנטם הזה בגישה הרבה יותר טובה, וגם אני בטוחה שגם הציורים שלך עוזרים לאנשים להתמודד בדברים אחרים, ואפילו אולי מצילים אותם, אז רותם וזאב, תודה רבה לכם. והזמנה לאנימיקס. והזמנה לאנימיקס, כמובן, כל הצופים שלנו תגיעו לאנימיקס. תודה רבה לצופים, תודה רבה לכם.